שכיבות צמיחה, תרגיל מעולה לפלג הגוף העליון גם לגברים וגם לנשים. כלומר, שכיבות צמיחה מפעיל את שרירי החזה ושרירי היד האחורית. יש וריאציה קלאסית של תרגיל השכיבות צמיחה מהרצפה. אבל יש יתרונות לשכיבות צמיחה עם טווח תנועה מוגדל. זה מאפשר לך למתוח טוב יותר את שרירי החזה, מה שאומר שביצוע שכיבות צמיחה היעיל יותר אם המטרה שלך היא להגדיל את המסת השריר. אם אתה כבר חזק, אני ממליץ להשתמש בגומי. תעשה שכיבות צמיחה ככה. אם לא קשה לך לעשות זאת, קח גומי קשה יותר. גם זה קל, תשתמש בשתי גומיות בבת אחת. וריאציה נוספת של ביצוע שכיבות צמיחה עם משקל נוסף בתיק. תמצא את המשקל הנוסף שאתה צריך ותעשה שכיבות צמיחה. בהצלחה חברים.